פפי פפי פפם. רגע. אוקיי, מכיר את עידן דושי. אז ככה, אחי, או שזה דושי, נראה לי דושי. הכרתי אותו לפני שבועיים בטיקטוק משם. וואלה, אני חייב לומר, הוא נראה פוטנציאל מאוד טוב. אני ראיתי קצת מהתוכן שלו. אני אישית מאוד אהבתי. אני חושב שחסר כזה, זה מאוד הזכיר לי תכנים שאני עשיתי בעבר, נניח כמו המשחק עם המנתח וכאלה. אז עידן דושי זה חד משמעית, אתה יודעים, אם הייתי צריך לאמר על היוטיוברים שבתקופה הקרובה הולכים להתפוצץ ביוטיוב, זהו. אוקיי? תזכרו מה אני אמרתי, הוא בתקופה הקרובה הולך להתפוצץ, אני מאוד אוהב את הסגנון שלו ואת מה שהוא עושה, ואני מאחל לו שהוא ימשיך ככה, אוקיי? כי זה תוכן שאנחנו צריכים בקהילה, אני גם עכשיו מתכוון לעשות יותר תוכן כזה, וכיף לי, פשוט כיף לי כאילו לראות את הדברים האלה, זה אשכרה נותן לי וייבים של מה שאמור להיות ביוטיוב.